ואני אתחיל קודם כל אם נזמין את נשיא המרכז, פרופסור אבי וייס, ופרופסור, הוא גם פרופסור לכלכלה באוניברסיטת בר אילן. אבי, בבקשה. תודה גיל, וברוכים הבאים לכולכם. אני ממש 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 שמח להיות כאן איתכם. זה כבר פעם עשירית שאני עושה את זה, את הכנס הזה. כל נושא השונה כל שנה, אבל כבר 10 פעמים. הכנס בעצם התחיל יותר מוקדם, לפני שאני הגעתי במרכז, ל-2011, והוא מתאפשר בגלל תמיכה נדיבה מאוד של קרן על שם הרברט ונל סינגר. ובמיוחד שני אנשים, ג'יי סנדק ודייוויד סנדק, שהם עוזרים לנו מאוד באפשרות לקיים את הכנס הזה, ולהם אני grateful מאוד. טוב, אז מה שאני אעשה, המטרה שלי זה לא רק להגיד לכם שלום, אלא קצת גם אולי לערוך את השולחן ממש ממש טיפה, בגלל שיש לנו דברים מאוד מאוד מעניינים לשמוע היום וללמוד. אני בא לכנסים האלו לא רק בגלל שאני נשיא, אלא בעיקר ללמוד, ואני כל שנה לומד דברים חדשים. אז בוא נתחיל עם איזושהי מצגת קצרה מאוד. במאי 2024, אנחנו הוצאנו, לפני חצי שנה, הוצאנו מאמר ראשון שמרכז טאוב הוציא אי פעם על נושא של AI. טוב, כל הנושא של AI היה קיים בסך הכל באותה נקודת זמן, הבנתי נכון, 16 חודשים, זה המספר שקיבלתי מתומר. אז כמובן שזה דבר שהוא חדש והוא מרגש וכולי, והשאלה הראשונה שנשאלה, שהרבה אנשים שאלו אותה, כמו ששאלו על ההייטק בזמנו, זה ששאלו על מה יקרה לשוק העבודה. מי זה יחליף, מי זה לא יחליף, מי זה יעזור, מי זה לא יעזור, והחלטנו לעשות איזשהו מיפוי של המשק הישראלי. ועשינו את המיפוי והוצאנו את המחקר הזה שאתם רואים כאן, ואני אראה לכם שני גרפים מתוכו על פחות או יותר מה עשינו. אז מה שעשינו זה לקחנו את כל משלחי היד בישראל וחילקנו אותם לפי תפקידים. מה צריכים לעשות בכל אחד המשלחי יד השונים, מהם הדברים השונים, איזה מין דברים AI יכול לעזור להם, AI יכול להחליף אותם, יכול לעשות אותם. ואז אנחנו שאלנו שתי שאלות. בעצם עד כמה המשרה הזאת, העבודה הזאת, היא חשופה ל-AI במובן מסוים, ומצד שני, עד כמה החשיפה הזאת היא לחיוב לעומת לשלילה. עד כמה זה יעזור לעומת עד כמה זה יפגע. וכפי שאתם רואים כאן, עשינו פה מדד השלמתיות, מדד חשיפה. המדד הזה צריך להגיד קודם כל, שזה שאנשים לא כל כך הבינו אותה בצורה נכונה, לפחות חלק גדול מהעיתונות לא הבינו אותה בצורה נכונה, וחשבו שיש כאן איזשהו מדד אבסולוטי. שהמדד אבסולוטי פירושו שאלה חשופים, אלה לא חשופים, ולכן מי שמעל מעל הקו חשוף, מי שמתחת לקו לא חשוף, ולכן איזה אחוז מסוים, אבל המדד זה הוא מדד יחסי. המדד זה הוא מדד שלא בא להגיד מי חשוף, מי לא חשוף, אלא בא להגיד מי חשוף יותר ומי חשוף פחות. איפה הקו עובר מבחינת את מי זה יחליף, את מי זה, על מי זה ישפיע, אין לנו דרך להגיד את הדבר הזה. אנחנו לפחות ככלכלנים, ועוד מעט אני אגיע למכתב של תומר. ועשינו פה שני חלקים, חלק אחד זה רמת החשיפה, והחלק השני זה מדד השלמתיות, כלומר האם בעצם החשיפה הזאת היא בעצם עוזרת לבן אדם, או שהיא פוגעת בבן אדם, כאשר אנחנו מבינים מראש שזה מצב סטטי לנקודת זמן מסוימת, והיא לא מצב כל כך דינמי. ואז אחרי שעשינו את זה, ואתם רואים פחות או יותר, פחות או יותר, רבע מהנקודות בכל אחד מהאזורים, זה לא בדיוק, בגלל שזה נורא תלוי מה קורה, אבל רואים באמת שלמשל, נציגי מחירות טלפוניים זה דבר שיחסית, יש חשיפה מאוד מאוד גדולה מבחינת ה-AI, ויש שם את כל הרשימות של כל המשלחי יד, ושעובדי ניקיון כמובן שהרבה פחות. אוקיי? זה לא אומר שזה לא יכול להשתנות, אבל זה לפחות חלק המצב כיום. דרך אגב, עורכי דין, הבועה הזאת הגדולה, אני לא יודע אם אתם רואים אותה בצד ימין למעלה, זה בעצם עורכי דין, ואולי נתייחס אליהם בעוד שנייה עוד פעם. ואז אנחנו לקחנו ואמרנו, מי שחשוב לנו כאן זה החלק העליון, מי שבחשיפה.
מי שלא בחשיפה, אז האם זה משלים או שזה פוגע, זה פחות שאלה כל כך מעניינת, אולי היא מעניינת מהרבה דברים, אבל לא מהבחינה של מה שרצינו באותו מאמר, ולכן התמקדנו דווקא באנשים החזקים יותר, החשופים יותר, ואז אנחנו חילקנו את זה לכל מיני צורות שונות, ואחד מהצורות שחילקנו את זה, זה לפי ענף, ולמשל ראינו שבנדלן, למשל, או בחינוך, יש רמת חשיפה מאוד מאוד גבוהה, אבל בנוסף לכך, החשיפה הזאת, גם בנדלן וגם בחינוך, היא מאוד משלימה. כלומר, שה-AI אמור לעזור להם, לתת להם כלים יותר טובים, כדי לשפר את מה שהם עושים. לעומת זאת, אם ניקח בחלק התחתון את פיננסים וביטוח, מאוד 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 חשוף ל-AI, אבל מצד שני, רוב החשיפה היא דווקא דברים שה-AI יכולה להחליף אותם ולאו דווקא להשלים להם. וזה היה המחקר שהוצאנו. הוא באותו יום יצא איזשהו פוסט של תומר סימון, שבעצם ממיקרוסופט, ומדען הראשי מיקרוסופט, אנחנו נשמע ממנו יותר מאוחר. והוא בעצם כתב את הדבר הבא, קודם כל זה שהוא קרא את זה באותו יום זה היטיב אותי. במרכז טאו פרסם היום, לא, עכשיו אני יודע מי קורא את המאמרים שלנו. מרכז טאו פרסם היום מחקר על השפעת הבינה מלאכותית על שוק העבודה בישראל. קודם כל, אני ממליץ לקרוא את המחקר המלא ולא רק את הסקירות שלו באתרים. מהסיבה שאמרת מקודם, כי אנשים באמת, זו הייתה האינטרפרטציה שלי, זה פירוש רשי שלי. שזה בעצם היה בגלל שאנשים באמת לא הבינו שזה באמת רק משהו יחסי ולא משהו אבסולוטי, ולכן חשוב גם לקבל את התמונה המלאה לפי איך שזה מוסבר בתוך המחקר, ובמחקר זה מאוד מאוד מפורש. עכשיו אני אקרא לכם את שאר המכתב. זה קטן, אז לפני כשבועיים דיברתי בדיוק על נושא זה בדיון בוועדת המשנה של הכנסת, בנושא בינה מלאכותית, אני אשים קישור להקלטה של הדיון בתגובות. יש לנו מסקנות מאוד שונות, וזה מעלה בתהיות על טיב המחקרים מסוג זה, ובעיקר, מחקרים שמבוצעים על ידי כלכלנים בלבד. צוות מכובד מאוד של חוקרים, תודה, אבל הוא כלכלנים ועוד דמוגרף. לא, בסדר, זה סתם, זה לא הרוח, לא, סליחה. אז חוקרי טכנולוגיה או אנשים שבאמת מבינים בה, סליחה, אין חוקרי טכנולוגיה או אנשים שבאמת מבינים בה. זאת לא סתם טכנולוגיה, אלא טכנולוגיה חדשה שהפציעה לחיינו אך לפני 16 חודשים. הנה המקור למספר שלקחתי. התחלתי לחשוש לאחרונה מהיכולת של מחקרים כלכליים לנתח את ההשפעות של טכנולוגיות מתקדמות. הם נוטים לעשות הכללות יתר, אין הוודא של הטכנולוגיה או של הניואנסים שלה. קצב ההתקדמות הטכנולוגית כל כך גבוהה והיכולת שלה משתנות מאוד מהר. כך שמה המשמעות על המחקר שנעשה ידי מבט סטטי ושטחי של טכנולוגיה. אוקיי, מי שרוצה להמשיך לקרוא יכול להמשיך לקרוא, אבל בוא נגיד ככה, למחקר שאנחנו עשינו, שאולי הוא היה הראשון בישראל, יש פה שתי חולשות. חולשה אחת זה שהוא לא אבסולוטי. חולשה אחת זה שהוא באמת יחסי. ולכן הוא רק יכול להגיד לנו מי יותר ומי פחות. חולשה היותר, שתומר מדבר עליו כאן, שהוא יותר משמעותי, ושהוא מאוד מאוד משמעותי, זה שהוא בעצם מסתכל על מצב סטטי. והמצב ב-AI משתנה כל כך מהר, והדברים משתנים כל כך מהר, ואנחנו ככלכלנים שמסתכלים על נתונים ועל מספרים וכולי, באמת בלי אנשי טכנולוגיה שיכולים לעזור לנו להבין את הדברים בצורה יותר מעמיקה ולהבין לאן פני הדברים הולכים, באמת המחקרים האלו הם נוטים קצת בחסר. כלומר, באמת צריכים השלמה על ידי אנשים שבאמת מכירים את השטח בצורה הרבה יותר מעמיקה. וזה מה שתומר אומר כאן, ואני חושב שהוא צודק ובצורה קצת בדיחותית, רק אגיד שחמש דקות אחרי שפרסמנו את זה, כבר היה AI חדש שכבר הפך את הכל לבלתי רלוונטי. זה הגזמה, אבל לא בגדול. אז מה שאנחנו נעשה פה היום, זה אנחנו נשמע על AI. אנחנו נשמע על AI בעיקר בדברים שהם לא הדברים שכולם מדברים עליהם. דניאל ידבר בסוף גם על העניין של שוק העבודה, ואני חושב שגם תומר יתייחס לזה קצת. אבל בגדול אנחנו נתמקד בעניינים חברתיים, נתמקד בחינוך, נתמקד בבריאות,
ואני בטוח ומקווה שכולם ייהנו מאוד. עכשיו רק אשים פה כטיזר, שני דברים ביקשתי מפרופסור אפשטיין אתמול, לתת לי, לבקש מ-AI לתת לי רשימה של יתרונות והזדמנויות ב-AI, וגם של חסרונות. ובעצם אני רק שם לכם, אני לא מקריא לכם את זה, שם לכם את זה לקרוא לבד, ואני חושב שכולכם בחדר כאן, מן הסתם, מבינים ב-AI יותר ממני, ואני בטוח שאתם תוכלו להתקשר לחלק מהם, חלק מהדברים, היתרונות וההזדמנויות, וגם מבחינת המכשולים והסיכונים, אלה גם דברים שהם דברים שאולי ידועים, אולי מוכרים, אבל דברים שאנחנו צריכים לשים לב אליהם, ככל שאנחנו מתקדמים, ואני מאחל לכולם כנס מאוד מאוד מהנה. אני רק אגיד תודה לכמה אנשים לפני שאני אסיים. אנשים מתוך המרכז, נוגה, רוזין, תודה רבה על כל העבודה. כל מי שהיה, כל הדוברים השונים וכל החיפושים וכולי, נוגה בעצם עשתה את הכל ביד רמה, ותודה רבה על כל העבודה. מירה כמובן, שעשה עבודה נפלאה וכל מה שקשור לכנס. חדווה שכולכם ראיתם בכניסה לכנס, אבל אני מאמין שהיא לא פה כרגע, אבל בכל מקרה נגיד לה תודה רבה. כמובן המנכ״ל ניר קידר, אני יודע שהוא פה באיזשהו מקום, אבל לא רואה אותו כרגע. ולמרכז של הכנס, של פרופסור גיל אפשטיין, יושב ראש הכנס, שבעצם, כפי שהוא אמר, זה תחום שהוא מדבר עליו נונסטאפ. אני רוצה להגיד תודה לצוות של אנו, ואני רוצה להגיד תודה לסיני, עידן ושרון מגוקאסט, מרותם, בועז, שמסייעים בהפקה. אז תודה רבה לכולם ויום מהנה.